שבעה באוקטובר. הייתי צב תמים, שוחה, מדשני סגיות ניילון, שוטף רפוצ'ינו, אבל בגלל המצב, רופין גייסו אותי להיות צב השעה, או צב שמונה. הומור, צב השעה זה עצמאות והובלה טכנולוגית. צב השעה זה שאף אחד שצריך עזרה לא נשאר מאחור. צו השעה זה להבין שהיום שאחרי, זה עכשיו. רוצים לחיות במדינה חזקה שתחגוג גם יום הולדת 120 כמו גדולה? ברופין תלמדו איך בונים אותה. וגם תבנו קריירה. בואו, תעצרו, אני נשמע כמו פרסומת. תורידו אותי! אני יוצא לכם צו הרחקה!